רבותיי, קוראים בשבת פרשת שלח לך, ונקראת פרשת מרגלים. מיד בתחילת הפרשה, וידבר השם משה לאמור, שלח לך אנשים, ויתורו את ארץ כנען, אשר אני נותן לבני ישראל, אומרת תורה, וישלח אותה משה ממדבר פרן על פי השם, כולם אנשים ראשי בני ישראל אימה. רש"י אומר, כולם אנשים, כל האנשים שבמקרא לשון חשיבות באותה שעה כשירים היו. כולם אנשים. אתם יודעים איזה אנשים? ראשי בני ישראל הם. נשיאים, חשובים, צדיקים, כשירים. מה קרה להם שתוך 40 יום נפלו ממדרגתם והוציאו דיבה לארץ? ודרך אגב, רבותיי, רוב אנשי העולם, מדבר דתיים מבית לנו מלידה, לא יודעים להסביר ברור מה היה עונשם, מה היה חטאם של המרגלים. תגידו, מה הם אמרו? במה הם הוציאו דיבה? חבר'ה, מי יודע? מה הם הוציאו דיבה? אמרו הכל אמת. ראו הרבה לוויות, ארץ אוכלת יושביה. ראו ענקים עד השמיים, וגם הענקים ראינו שם. אמרו, המלאק יושב בארץ הנגב, והחיטים והאמורים ופריזי יושב על הים. הכל נכון. הכל נכון. הלו, רוב האנשים לא יודעים להסביר במה הם חטאו. אמרו הכל נכון, לא אמרו דברי שקר. אחים יקרים, אתם יודעים מה היה חטאם, ותביאו את זה הלאה. כששולחים מרגלים, מבקשים מהם דבר אחד, תביאו אינפורמציה. יש צבא חזק, כמה חיילים, איזה נשק, איפה הם יושבים, מידע, אינפורמציה. אבל לבוא ולהגיד דעות, אם אפשר לכבוש או לא, האם אפשר לנצח או לא, זה לא שאלו אתכם, וזה אל תגידו. תביאו אינפורמציה ושבו בשקט. עכשיו אני קצת רועד. אתם יודעים מה הם אמרו? אתם יודעים מה הם אמרו? כשהם חזרו מארץ, הם אמרו, מי שירצה להראות את זה, הלו, פרק י' ג', הלו, פרק י' ג', פסוק למד א', ואנשים אשר עלו עמו אמרו, לא נוכל לעלות אל העם, כי חזק הוא ממנו. הם באו ואמרו, בשום אופן לא נוכל לכבוש את הארץ, עד כדי כך, כי חזק הוא ממנו, העם הזה יותר חזק מהקדוש ברוך הוא. אתם שומעים? אתם שומעים? רש"י. כי חזק, פסוק למד א', כי חזק הוא ממנו, כביכול כלפי מעלה אמרו, כי חזק הוא ממנו. מה קורה להם? מה קורה להם? זה המרגלים. ציו דיבה? בשום אופן לא נוכל לראש את הארץ? מה, הוא יותר חזק מהקדוש ברוך הוא? זה טעון הסבר. אחים יקרים,
כתוב בזוהר, רב שמעון בר יוחאי אומר, הייתה להם נגיעה, אינטרסנטים. הם ידעו, כשיכנסו לארץ, יבחרו נשיאים אחרים טובים מהם, צדיקים מהם, מעולים מהם. ואותם יזרקו? מה, אנחנו לא נהיה נשיאים? נפסיד משרות? נפסיד כיסא? נפסיד שררה? נוציא דיבה על הארץ כדי שנהיה במדבר ונמשיך להיות נשיאים. אתם זוכרים את המשנה באבות? הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. פשוטו כמשמעו. אתם יודעים מה זה קנאה? אתם יודעים מה זה תאווה? אתם יודעים מה זה כבוד? יש אנשים, לא תכבד אותם כראוי, לא תיתן להם בבית הכנסת שישי, יכול לקבל התקף לב. היו בחתונה, לא הסתכלו עליהם, לא כיבדו אותם. הוא שבור! מדוכא! כבוד. המרגלים ידעו, יכנסו לארץ ישראל, הם מפסידים את משרותיהם, נוציא דיבה, לא נוכל לעלות אל הארץ, יזקו ממנו. הקינה, הלוואי שנדע להתרחק מזה, הלוואי, גם אני לא אומר לכם, הרב יוספי, תעבוד על עצמך, תדע, הקינה, התאבה והכבוד, מוציאים את האדם מן העולם הזה ומן העולם הבא. זה הסברנו יפה, הלו, זה הסברנו יפה מה קרה למרגלים. אבל אחים יקרים, אני שואל פצצה יותר קשה. וזה כמעט אין לאף אחד תירוץ. מה קרה לכל העם? אתם יודעים מה הייתה תגובת העם אחרי דיבורם של המרגלים? למי שיש חומש, הלו, תסתכלו פרק י' פסוק א', הלו. תפתחו פרק י' פסוק א', פרק י' פסוק א'. ותישא כל העדה, ויתנו את קולם, ויבכו העם בלילה ההוא. דרך אגב, הלו, איזה לילה זה היה? בלילה ההוא? ליל תשעה באב. ויבכו העם בלילה ההוא. תכף נראה. על מה אתם בוכים? אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. והעם הזה בוכה כמעט 2,000 שנה. והעם הזה בלילה הזה בוכה על חורבן. הלוואי שהשנה כבר לא נבכה. כמעט 2,000 שנה. ויבכו העם בלילה הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. שימו לב, פסוק ב', וילונו על משה ועל אהרון כל בני ישראל, ואמרו עליהם כל העדה, לומתנו בארץ מצרים, או במדבר הזה לומתנו, הלוואי שהיינו מתים במדבר, ולמה השם, ולמה השם מביא אותנו אל הארץ הזאת לנפול בחרב, נשינו וטפינו יהיו לבז, הלא טוב לנו שוב מצרים. אחים יקרים, ואני שואל כאן פצצה. מה קרה לעם הזה? נכון, המרגלים הבהילו אותם. אנשים מתים, ראינו ענקים עד השמיים, ראינו את עמלק ואת החיטים ואת האמורי ואת הפריזי. נכון, נכון, הכל נכון. מה? הם שכחו את כל הניסים שראו במצרים, שהקדוש ברוך הוא כל יכול? אתם יודעים, הלו, אתם יודעים בסך הכל כמה זמן עבר מאז שיצאו ממצרים וראו את כל הניסים? 4 חודשים. כי בשנה הראשונה שיצאו ממצרים,
עכשיו זה היה בשנה השנייה, שנה, והלילה הזה, זה ליל תשעה באב, הם יצאו ממצרים ניסן, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, תחלתם, ארבעה חודשים. שנה וארבעה חודשים, לא ארבעים שנה, שנה וארבעה חודשים. שכחו שהקדוש ברוך הוא כל יכול? אתם זוכרים מכת בכורות במצרים? במשה אל פרעה, כאמר השם? כך חצות הלילה אני יוצא בתור מצרים, ומת כל בכור, פעם, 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 בחצות הלילה, 12:47, פעם, כולם נפלו מתים, כל הבכורות מתו. אז מה הבעיה לקדוש ברוך הוא להביא מכת בכורות? מה הבעיה? אתם זוכרים מכת הרוב? כאמר השם, אם אינך משלח את עמי, עניינים השליח בך ובעמך את הרוב, יבואו כל החיות, באו כל החיות, הריות, דובים, זאבים, נחשים, הרגו בהם. מה הבעיה שהקדוש ברוך הוא יביא את כל החיות האלה על הענקים האלה, הוא גומר אותם? איך הם שכחו את הכל? איך הם שכחו? נכון, שתבינו את החושי אחרי זה, התירוץ יהיה מתוק. זה רוב אנשים לא יודעים. אמרתי, המרגלים אינטרסנטים, אפשר להבין. אבל העם, מה קרה לעם? מה קרה לעם? השתגעו? הם הבינו אותם, אבל מה? תוך שנה וארבעה חודשים שכחת שהקדוש ברוך הוא כל יכול. תשאלו את מי שאתם רוצים, תגידו לי אם היה אחד שענה לכם תשובה טובה. תשובה מספקת, לא, לא, יש כל מיני תירוצים. הצדיק הגדול רבי יחזקאל לוינשטיין, שאני שמעתי אצל שיחות מוסר, אתם יודעים, איש אלוקים, איש אלוקים, קדוש. תשמעו מה הוא מסביר. אחים יקרים, אתם יודעים שכל שילוח המרגלים, זאת הייתה חוצפה גדולה. מי שעושה טוב להסביר את זה, נא לפתוח את הרש"י הראשון בפרשה. הלו, אחורה, אחורה. נא לפתוח את הרש"י הראשון. חבר'ה, לפתוח את הרש"י הראשון. שלח לך אנשים, יש לכם, בפסוק הראשון. שלח לך אנשים, על שלח לך, יש שני קטעים שלח לך. אני מתכוון בחלק השני, בדיבור השני, ברש"י הראשון, שלח לך, לדעתך. אני מצווה לך, אם תרצה, שלח. לפי שבאו ישראל ואמרו, נשלחה אנשים לפנינו, באו אל משה, אנחנו עושים משלחת מרגלים. כמו שנאמר בפרשת דברים, ותקרבון אליי כולכם, ותאמרו, נשלחה אנשים, ויחפרו לנו את הארץ, ירגלו את הארץ. ומשה נמלך בשכינה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי להם שהיא טובה, שנאמר, אלה אתכם מעון מצרים, חייהם, שאני נותן להם מקום לטעות, בדברי המרגלים, למען לא ירשוה. תשמעו טוב. אני מציע לכל אחד, מי שרוצה לקנות דירה, הלו, כל מי שרוצה לקנות בית, אל תלך לבד. אתה לא מבין בבתים, אל תלך לבד. קח איתך אדם שמבין, אדם בעל ניסיון, בקניית דירות. איזה קומה, איזה צדדים, צפון לא טוב, דרום כן טוב. תבדוק את האינסטלציה הישנה החדשה. אתם רוצים לקנות רכב? אל תלך לבד. אל תקנה וולבו לבד. אל תקנה פיג'ו לבד. קח איתך מומחה, או תביא את זה היום למכון שבודק. אל תקנה לבד. תבדוק. כאן, תשמעו איזה חוצפה. הקדוש ברוך הוא אומר, אעלה אתכם מעוני מצרים, אל ארץ זבת חלב ודבש, אני לא מוציא אתכם מצרים, אני אביא אתכם לארץ זבת חלב ודבש. הם אומרים, רגע, אנחנו צריכים לבדוק את זה, לא, לא, זה לא ככה,
נשלחה אנשים, ויחפרו לנו את הארץ, וישיב לנו את ה... איזה חוספן. הקדוש ברוך הוא אומר, הארץ טובה, אני מביא אתכם לארץ זבת חלב ודבש. והם אומרים, אנחנו צריכים לבדוק את זה. אומר להם, הקדוש ברוך הוא, אתם צריכים לבדוק את זה? חייכם שאני לא איתכם. אני לא איתכם, תבדקו, אני לא איתכם. ואז מה קורה? חבר'ה, תפתחו את האוזניים. והלוואי שאני אתחזק. ונחיה את זה. הגמרא במסרת קידושין, דף למד, עמוד ב' אומרת, יצרו של אדם מתחדש עליו בכל יום ומבקש המיתו. ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אין יכול לו. יצרו של אדם, לכל אחד יש יצר הרע. יש הרבה הפתעות בחיים. אתם יודעים שאני מקבל טלפונים מאמהות? ברוכות. הרב, הבן שלי, היה בתלמוד תורה, ישיבה קטנה, ישיבה גדולה. הודיע לי, הוא לא רוצה יותר ישיבה, הוא רוצה להיות חילוני. ביום אחד, לא רוצה יותר ישיבה. חילוני. לא רוצה תפילי, לא רוצה שבת, לא רוצה תורה. אנשים שואלים אותי, איך זה יכול להיות דבר כזה? איך זה יכול להיות דבר כזה? אתם יודעים מה התשובה, איך זה יכול להיות? הנס הגדול הוא על כל מי שלא מתקלקל. לא איך הוא מתקלקל. הנס הגדול על כל מי שלא מתקלקל. למה? כי גמרא מפורשת. יצרו של אדם מתחדש עליו בכל יום ומבקש אמיתו. רוצה להרוג אותך. הוא לא מתייאש ממך. גם אם ניצחת אותו 100 פעמים, זה לא כמו אויב. אויב אתה מנצח. 2, 3, 4, הוא כבר מפרד ממך, הוא לא יבוא. אבל יצר הרע דומה לזבוב. ראיתם פעם זבוב בעל אוכל? תעשה לו ככה. חזר. הוא לא מבין. הוא יבוא 10, 20, 30 פעמים, יצר הרע דומה לזבוב. תפתחו את האוזניים. ניצחת אותו 90 שנה? ניצחת אותו 90 שנה? ביום האחרון לחייך הוא יכול לבוא להפיל אותך. פחד פחדים. למד, התפלל. היום התפללת טוב? היית בית כנסת? מחר לא רוצה לקום. היום שמרת את העיניים, מותק, הייתי נתן לך נשיקה על הראש. מחר? הוא יפתח את כל הזמן. יכול לפתוח? לא בטוח שום דבר, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. פחד פחדים. לא לכם, הרב יוספי, תיזהר. והפוך, כמה שאדם יותר גדול, יצור גדול ממנו. בגלל שמישהו, אתם מבינים בהתאבקות? אתם מבינים? יש משקל, איזה משקל הולך בהתאבקות? חצי תרנגול? תרנגול? אתה לא יודע. אני מספר לך. נוצא? לא, ככה זה עליה, לא. אני הייתי בחיפאי. והיה לי חבר חילוני בבית, שכן, עם כאלה שרירים. אהב אותי מאוד. כשחילנים התחילו איתי, הוא בא עם השרירים שלו להגן עליי. שמישהו ינסה להתחיל איתי. הוא היה אלוף הארץ בהתאבקות.
כזה גיבור. ובאולימפיאדה במינכן הוא היה הראשון שנערב. הוא היה הראשון שנערב. כל הספורטאים ירגו שם. יש בהתאבקות משקל נוצה, נוצה נגד נוצה. תרנגול, חצי תרנגול. יש משקל חצי כבד. יש משקל כבד, כבד זה יהיה לי ככה, כבר. לא הולך משקל נוצה נגד כבד. מי בא נגד כבד? כבד נגד כבד. נוצה נגד נוצה. משקל כבד, צדיק? אתם יודעים באיזה כוחות היצרה בעולם? מה חשבתם, עם ניסיונות קלים? כדי להפיל משקל כבד, היצרה בא כבד. אני אצא לשמור את העיניים שלי ברבי עקיבא בבני ברק, ברבי עקיבא. ואתה לא שומר, אתה נופל. אין, אל תאמינו לאף אחד. אל תאמינו לאף אחד. עבודה היא יומיומית. יצרו של אדם מתחדש עליו בכל יום. הוא מבקש שם איתו. ולמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אין יכולה. אם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לו, הוא לא יכול. בלי זאת אי אפשר. כאן הם היו במצב שהקדוש ברוך אומר, אני לא איתם. אני לא איתם. אני אומר להם שהארץ טובה. הם רוצים לבדוק אותה, שלחו לבדוק אותה. אבל אני לא איתם. ואם אני לא איתם, אתם יודעים מה קורה? הם שוכרים את כל הניסים. מה היה במצרים? מכת בכורות ומכת תרוב ומכת חושך? שוכחים את הכל! כי הקדוש ברוך הוא לא איתם. זה ההסבר. איך שכחו את הכל? איך שכחו את הכל? יצרו של אדם מתחדש עליו בכל יום הוא מבקש אמיתו. ואם הקדוש ברוך הוא לא עוזרו, אין יכול לו. דור דעה. וכאן הקדוש ברוך הוא, אבל דור דעה, בלי סייעתא דשמיא אין כלום. ראית את הרש"י? ראית את עוד פעם. ומשה נמלא בשכינה, בפסוק הראשון, אמר, אני אמרתי להם שהיא טובה, שנאמר אלי אתכם מעוני מצרים, חייהם שאני נותן להם מקום לטעות בדברי המרגלים למעלה יהושע. אתה אומר לי, דור דעה מותק, יוחנן כהן גדול, שימש בכהונה גדולה 80 שנה, הוא היה זקן לפחות ב-110 ונהיה כופר. נהיה כופר. עכשיו תאמין את המשנה, אל תאמין בעצמך עד יום אותך. אל תאמין בעצמך עד יום אותך. היום התפללת, מחר לא בטוח שום דבר. היום שמרת את העיניים, מחר לא בטוח שום דבר. כל יום עבודה עד יום מותו. שינצח את המלחמה יהיה מנצח. ומי שלא יהיה מסכן. זה ההסבר שנתתי למרגלים שהיו אינטרסנטים, וזה ההסבר שנתתי לכל העם, כי הם עשו דברים שעשו להם, שלחו מרגלים ולא סמוכו על הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא שומר אותם, נפלו עד למטה. כדאי לדעת באיזה מיטה הם מתו. המרגלים מתו במיטה מאוד משונה. היות שהם בלשונם דיברו נגד אלוקים ונגד הארץ, נשתרבבה לשונם עד טיבורה. הלשון שלהם ניתה ארוכה עד הטבור. ויצאו מאות תולעים מהפה ונכנסו בטבור, מאות תולעים יצאו, נכנסו, יצאו, נכנסו, יצאו, נכנסו, וכך הם מתו. מידה כנגד מידה. למה? כי הם דיברו בלשונם על הטבור של העולם. טבור זה באמצע הגוף. ארץ ישראל זה מרכז העולם. והיות שהם בלשונם דיברו על ארץ ישראל שהוא מרכז של העולם, נשתרבבה לשנם הטיבורם ויצאו מאות תולעים דרך הטבור וכך הם מתו. זה היו המרגלים. עם עצמו איך מת? אחים יקרים, הלו.
העם עצמו החמת, כל שנה ושנה בליל תשעה באב, כל אחד הכין לעצמו קבר. כל אחד חפר לעצמו קבר. ונשכבו בקבר. 600,000 אנשים מגיל 20 חפרו קבר, ובליל תשעה באב נשכבו. בבוקר יצאה בת קול ואמרה, בוקר טוב, לקום. ומי שחי, קם. ומי שמת, כיסו אותו. ובכל שנה ושנה... למה הקברות? ובכל שנה ושנה מתו 15,000. חשבון אתם יודעים? ו-40, כל שנה ושנה 15,000. 15,000 כפול 40? הלו? 600. נדבר ברור, מותיק. בגלל החטא שהם עשו בריגול, אז על זה בתשעה באב הם כפו לעצמם. נשבע הקדוש ברוך הוא. יפה, דרך שאתה שואל, דרך שאתה שואל. הקדוש ברוך הוא נשבע. הלו, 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 פתח, פתח, לא ראית, פתח פרק י' ד' פסוק חף א', פרק י' ד' פרק י' ד' פסוק חף א', הקדוש ברוך הוא נשבע שמאלה לא ייכנס אחד לארץ, ואולם חי אני, וימלא כבוד השם את כל הארץ, אני נשבע, יש לך? כי כל הקדוש ברוך הוא נשבע, פרק י' ד' פסוק חף ב', ככל האנשים הרואים את כבודי ואת אותותיי אשר עשיתי במצרים ובמדבר והנסו אותי, זה 10 פעמים ולא שומעים בכולי אני נשבע אם יראו את הארץ אשר נשבעתי לאבותם וכל מנעציי לא יראוה תפתח למד ד' עכשיו לפתוח אלו לפתוח פרק י' ד' פסוק למד ד' במספר הימים, למד דלת, במספר הימים אשר תרתם את הארץ, 40 יום, יום לשנה, יום לשנה, תשאו את עוונותיכם 40 שנה, וידעתם את תנועתי. אני השם דיברתי, אם לא זאת אעשה לכל העדה הרעה הזאת, הנועדים עליי במדבר, במדבר הזה יתום, ייתמו, ושם ימותו. חשבון נשבע, אף אחד מהם לא ייכנס לארץ. איך הם מתו? כל שנה כל אחד חפר קבר, וכל שנה בליל תשעה באב מתו 15,000. ב-40 שנה? 600,000. אבל בשנה האחרונה גם? יופי, יופי, חזק וברוך. אני מתבייש להגיד לכם, רק השנה ראיתי טעם, השנה ראיתי טעם טוב. בשנה האחרונה 15,000 האחרונים לא מתו. כל שנה מתו 15,000. יצאה בת קול, בוקר טוב, בוקר טוב, לקום, לקום. מי שחי קם, מי שלא שרב, וכל שנה 15,000 לא קמו. ואז כיסו אותם. בשנה האחרונה כמה נשארו? הלו. כמה נשארו? 15,000. ה-15,000 בשנה האחרונה השם סלח להם. ל-15,000 האחרונים השם סלח. ותאמינו לי, עד השנה, עד השבוע הזה, לא ידעתי הסבר למה. ידעתי זה, לא ידעתי למה. הם לא ידעו שהשם יסלח להם. תפילה בכל לב, תפילה, תפילה בכל לב, מבטלת גזירות. כל שנה כשהם נשכבו בקבר בליל תשעה באב, נכון הם ביקשו סליחה מהשם,
אבל זאת לא הייתה תפילה אמיתית, למה? כי הם ידעו שימותו 15,000, אבל מה היה בליבם? זה ימות וזה ימות, זה ימות וזה ימות, אנחנו לא נמות. אדם תמיד תולה בעצמו, הוא יחיה. אז התפילה לא הייתה בלב שלם. הם ידעו שכל שנה מתו, ימותו 15,000. אז הוא אמר, מה פתאום אני ימות? הוא ימות, הוא ימות, הוא ימות. אבל בשנה האחרונה נשארו 15,000, אז הם ידעו השנה בתוך הם מתים, הם ידעו שכולם ימותו. אז בשנה האחרונה כשהם נשכמו בקרב תשעה באב, הם ידעו, אין, הפעם זה בטוח אנחנו. אז הפעם התפעלו בכל לב אלוקים, הוא זה אנחנו, זה לא תציל אותנו, תציל, הרבשים סליחה. כאן ביקשו סליחה בכל לב, נשארו בחיים. אז הם שומעים, כל שנה הייתה תפילה, אבל הוא ימות, הוא ימות, אנחנו נשאר. אבל בשנה האחרונה כשכולם מתו, ונשארו רק ה-15 האחרונים, אז הם ידעו בטוח שהשנה הם ימותו. שם התפילה הייתה קורת שחקים! אז הקדוש ברוך הוא עושה אחרי. עכשיו, אחים יקרים, כל שנה ושנה שאני מדבר על הפרשה הזאת, אי אפשר בלי לדבר על יהושע וכלב. שניים מתוך ה-12, שתיים מתוך העם, יהושע וכלב. יהושע וכלב. הם השניים שניצלו. יהושע וכלב. והמעניינו, אחים יקרים, המעניינו, שניהם ניצלו על ידי תפילה. שניהם על ידי תפילה. אבל כל אחד בצורה אחרת. הלו. יהושע ניצל על ידי תפילתו של משה רבינו. משה רבינו התפלל עליו, שינה את שמו, ויקרא משה להושע בן נון יהושע. הוא הוסיף לו יוד, אסור להגיד איזה שם השם. יוד ואיזה שם השם. כה, אני לא אומר שם השם. כה, יושיעך מעצת מרגלים. הוסיף לו יוד, ויקרא משה להושע, הושע, הוסיף לו יוד, זה נהיה יהושע. בתוך יהושע יש יוד כה, כה, יושיעך, השם יושיעך מצאת מרגלים. הלו. מאיפה היוד הזאת? היוד הזאת היא יוד של שרי. אתם זוכרים מפרשת לך לך, אמר הקדוש ברוך הוא, לאברהם, שרי אלו, שרי אשתך, לא תקרא שמה שרי, כי שרה שמה. הורידו לשרי אמנו את היוד. היא כבר לא תהיה שרי, היא תהיה שרה. סילקו את היוד. היוד הזאת בכתה לפני הקדוש ברוך הוא. שרה, מה זורקים אותי? מה זה? זורקים אותי מהתורה, משרי. אמר לה הקדוש ברוך הוא ליהוד, לא יזרקו אותך, ישימו אותך אצל יהושע, ויקרא משה להושע בן נון יהושע. זאת היהוד של שרי. היהוד של שרי נכנסה ביהושע. משה רבינו התפלל עליו, שינצל מצאת המרגלים. כלב איך ניצל? בתפילתו הוא עצמו. חבר'ה, הלו, מי שרוצה להראות בבית, בשולחן שבת, בין הסלטים לבשר, תראו פסוק יפה, מתוק, נחמד. תפתחו בבקשה, פרק י' ג', פרק י' ג', פסוק. פרק י' ג' פסוק חבט, יש לכם? פרק י' ג' פסוק חבט, ויעלו בנגב, ויבוא עד חברון. הלו, מה קשה לכם כאן? מי מרגיש משהו בפסוק לשאול משהו? רבים ויחיד.
ויעלו בנגב, זה רבים, מה לא? ויעלו בנגב, ויבוא עד חברון. התחלת ברבים, מה אתה ממשיך ביחיד? ויעלו בנגב, רבים, ויבוא עד חברון. מי? מה? למה יחיד? רשי. רשי פסוק הבית. ויבוא עד חברון, כלב לבדו, הלך שם ונשתתח על קברי אבות, שלא יהיה ניסת לחבריו להיות בעצתם. וכן הוא אומר, ולא ייתן את הארץ אשר דרך בה, וכתיב ויתנו לכלב את חברון. אחים יקרים, לפני כ-40 שנה, הייתי עם הילדים שלי בחברון במערת המכפלה. אני זוכר עד היום. עמדנו על יד הקבר של חושב אברהם אבינו. אמרנו שיר למעלות, תשא עיניי אל הערים, יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני, עושה שמים וארץ. אמרתי לילדים שלי, אנחנו לא הראשונים שמתפללים כאן. כאן היה כלב, לפני 3,300 שנה, כאן הוא עמד. הוא ברח מהמרגלים והיה כאן, זה הרשי, הלו. אני למדתי 40 שנה רשי, שמעתם? מה זה ויעלו בנגב, ויבוא עד חברון? אומר רשי, כלב לבדו, הלך שם ונשתתח על קברי אבות, אברהם, מצרים ויעקב, תתפללו עליי, שאני לא אהיה ניסת עם המרגלים, שאני לא אלך איתם. כלב היה כאן. אם יקרים, אתם יודעים איזה לימוד זה? יהושע בן נון, משרת משה. אתם יודעים מי היה? יהושע בן נון, נער, לא ימיש מתוך האוהל. יהושע בן נון, אתם יודעים מה גדולתו? הוא היה במקום משה רבינו. הוא היה יורש. הוא הכניס אותם לארץ. אתם זוכרים את המלחמה נגד 31 מלכים? הוא לא הצליח להתגבר במלחמה, והיום עומד להיגמר. כמו שוטר תנועה, ראיתם את זה כשהרמזורים לא עובדים? עומד השוטר? יהושע בן נון עצר את השמש. שמש, מי זוכר? שמש בגבעון דום וירח בעמק הירון, שהיום לא ישקעו, עדיין לא גמת המלחמה, עשה לשמש ככה, שמש, ירח, עוד לא לצאת, שמש, דרקון. הוא עצר את השמש! זה היה יהושע בן נון. אני אומר לכם, אני רועד. ויהושע בן נון צריך תפילה של משה רבנו, שלא יתקלקל. שמבין מה זה, מי שמבין כמה קל להתקלקל. יהושע בן נון, עוצר את השמש, עוצר את הירח, והוא צריך תפילה שלא יתקלקל. כלב בן יפונה, השני, רק שתדעו את גדולתו, עשה שידוך טוב. מי הייתה אשתו? מי הייתה אשתו של כלב? מרים הנביאה, הלו! אשתו של כלב הייתה מרים הנביאה! רחב הייתה אשתו של יהושע. כלב בן יפונה, אתם יודעים מה זה? מי הייתה אשתו? מרים הנביאה, אחת משבע נביאות. הוא היה גיס של משה רבינו ושל אהרון. צדיק ישן עולם. הוא ברח מהמרגלים, ברח לחברון להתפלל של... אנחנו מחזיקים בכיס אייפון עם זימה, עם זנות, עם כל הזבל. איך תחזיק מעמד? יהושע, יצר תפילה שמשה רבינו שינה לו את השם. קאיוס שיחה מצאת מרגלים. כלב בורח!
כלב, כלב בן יפונה הצדיק הזה, בורח מהמרגלים לא להיות איתם, ובורח לשברי אבות ומתפלל. שמע ללמוד. אחים יקרים, זה לא פשוט. אפשר להפסיד את כל העולמות. המלחמה היא נוראה. המלחמה היא נוראה. תזכרו מה שאמרתי לכם. מי שרוצה לזכות לנצח נצחים, להתחזק, יצרו של אדם מתחדש עליו. בכל יום הוא מבקש אמיתו. כל יום ניצחת היום, לא בטוח עד מחר שום דבר. מלחמה חדשה. רגע, רגע. עד יום אותו. עד סגירת העיניים האחרונה. אחים יקרים, עכשיו אני קופץ לסוף הפרשה. ממש לסוף הפרשה, פרשת ציצית. פרשת ציצית, זאת פרשה שיהודים קוראים אותה דאורייתא, חיוב דאורייתא, בוקר וערב. 365 יום בשנה, יום חול ושבת וכיפור, כל החיים פעמיים ביום. יש גם קריאת שמע למיטה, אבל אני אומר על דאורייתא, מהתורה, בוקר וערב. ויאמר השם אל משה לאמור, דבר על בני ישראל, ואמרת להם, ועשו להם ציצית, על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תחילת. קודם כל רבותיי, אני רוצה להציל מטעות נוראה. אנשים רבים קוראים פרשת ציצית כל ימיהם עם טעות. נסביר. ומה מטה אותם? כי מנשקים את הציצית, שימו לב, אני מסביר קודם מה הטעות. ונתנו על ציצית, שימו לב, ונתנו על ציצית, מה נשאר עוד בפסוק? הכנף, פתיל תחילת. אני אומר את הטעות. ונתנו על ציצית, הכנף, פתיל תחילת. ויש מצווה לחשוב על המילים, לדעת מה אתה אומר, אל דבר סתם שטויות. תפילה זה כוונה, תפילה שדבר דברים ברורים. לכם, מה כתוב כאן? אתם יודעים מה זה כנף? מי אומר לי מה זה הגדרה של מילה כנף? כנף פינה. כנף זוהי פינה. כנף ופינה. כנף? כנף? כנף זוהי פינה. כנף. וקבצנו יחד מארבע כנפות הארץ. הלו. וקבצנו יחד מארבע כנפות הארץ. כנף זוהי פינה. שימו לב. מה התורה באמת מצווה? אתם רואים, הציצית שלי היא רק לבנה. אמנם יש לי שני בנים שהולכים עם תחילת, ברסלב אומרים שהם יודעים שיש כבר תחילת, אנחנו לא יודעים, אז ברסלב כבר הולכים עם תחילת. שמים בתוך הציצית גם חוט תחילת, בתוך הלבן יש גם תחילת, וכך צריך על פי דין תורה. זה מדם של חילזון שעולה ליבשה אחת ל-70 שנה. שהדם של החילזון הזה הוא לא אדום, הדם הוא תחילת. ומזה הם היו צובעים את הציצית. לנו זה עוד לא ברור שזה הדם האמיתי. ברסלב
שמים את זה. אנחנו לא שמים. אצלי זה לתתה רק לבן בלי תחילת. על כל פנים, מה כתוב בתורה כשיהיה תחילת? מה כתוב? שימו לב. אני מסביר מה צריך להיות. תורה אומרת שבתוך הציצית, זה ציצית. הלו, זה ציצית. בתורה, והציצית איפה נמצאת? הציצית על הכנף. הציצית שמים אותה בפינה. ציצית היא על הכנף. והתורה מבקשת שבתוך הציציות תשים גם חוט תחילת. אז הפסוק צריך להיות כך. ונתנו על ציצית הכנף פתיל תחילת. ייתנו, מה ציווי התורה? ייתנו על הציצית הנמצאת על הכנף, צריכים גם לשים פתיל תחילת. עוד פעם, ונתנו על ציצית הכנף, לא להפסיק על המילה ציצית, ונתנו על ציצית הכנף, על הציצית שנמצאת בכנף, שים גם חוט תחילת. אבל אותם אנשים שמנשקים אז את הציצית, אז יוצא שהם אומרים כך, ונתנו על ציצית, מה נשאר? הכנף פתיל תחילת. הכנף זה פינה. מה, הכנף הוא פתיל תחילת? אין לזה שום משמעות. הכנף הוא פתיל תחילת? הכנף הוא פינה. הכנף זה כנף. הכנף הוא לא פתיל תחילת. בציצית צריכים חוט תחילת. לא בכנף פתיל תחילת. אתה אומר, הכנף פתיל תחילת. על ציצית, או. ועל די זה שהוא מנשק את הציצית, קורא את כל הטעות הזאת. אז מה הוא אומר? ונתנו על ציצית. נשאר, הכנף פתיל תחילת. הפינה הוא פתיל תחילת. לא. אז לכן במילה הזאת לא לנשק, זה הורס את הפסוק. אלא צריכים להגיד כך. וכך אני אומר ברוך השם. ונתנו על ציצית הכנף פתיל תחילת. על הציצית הנמצאת בכנף, כאן ייתנו פתיל תחילת. זה ל... גם לפי הטעמים זה יוצא. בטח, מי שמבין בטעמים, בטח, זה בטעמים. מי שמבין בטעמים, בטח. מי שמבין, אני לא יודע לפי ספרדים איך אומרים את הטעמים האלה, זה מרחת טיפחה. מרחת טיפחה זה ביחד. זה ביחד, בטח. מנה, ונתנו על ציצית הכנפתי איתך. עכשיו רבותיי, לעצם הציצית. פשט, אחים יקרים, תשמעו. אחים יקרים, אני אוהב אתכם כמו את הילדים שלי, ורוצה בטובתכם כמו טובת ילדיי, נכדיי, ניניי. פשט, יש אנשים רבים שהולכים בלי ציצית. אתה יודע מה אתה יכול להרוויח. אמנם, אין חיוב ללכת עם ציצית. כדאי לשמוע. למה? כי להטיל ציצית, זה ציצית. הלו. זה, הבגד הזה הוא לא ציצית. הבגד הזה הוא לא ציצית. זה נקרא בגד של ארבע כנפות. קוראים לבגד הזה, אתה הולך עם ציצית? מתכוונים אתה הולך עם הבגד. הבגד הוא לא ציצית, זה ציצית. זה הציציות. דרך אגב, תדעו דבר מעניין. חבל, אין כאן תימנים. מה התרגום אומר על ציצית? מה התרגום אומר על ציצית? קרוספידין. התרגום מתרגם ציצית קרוספידין. תסתכלו בתרגום, תסתכלו. מעלה בני ישראל זה מה לא מידון, לא עם קרוספידין. היה בבני ברק נפטר לפני שנתיים צדיק, רבי אברהם גניחובסקי. צדיק. ענב. לא פגע בזבוב, לא פגע בן אדם. וסביק יסוד בנם. הוא יושב באוטובוס, התיישבה על ידו בחורה לא צנועה. שמשמרינו, שבדה לידו. אם הוא יקום,
ויעליב אותה. אם הוא, אם זה מעלים, הוא יפגע בן אדם, הוא שהיא כל כך לא צנועה. אבל אם הוא יקומים, הוא לא רוצה לשבת עליו, הוא יעליב אותה. הוא לא ידע מה, מה עושים. אז הוא אמר, סליחה, יש לי קרוספדין. היא חשבה, זה איזו מחלה מדבקת. הוא אמר, יש לי קרוספדין, מי אני קמה, ברכה? היא לא הייתה תימניה. מותק, אישה תימניה גם לא ידע. הלוואי שהאיש ידע. הלוואי שהבחורים ידעו. אישה לא צריכה לדעת. שמעתם בחוכמה? מה יש לי קרוספדין? היא חשבה זה מחלה מדבקת, היא חשבה סרטן. אז היא קפצה. יש לי קרוספדין. זה משהו ציצי, לא? אבותיי, תשמעו טוב. אבותיי, דעו לכם, מצד דין תורה אפשר ללכת בלי ציצית. כי להטיל ציצית חייבים רק למי שיש בגד של ארבע כנפות. והיום כל היושבים כאן וכל היושבים בכל העולם אף אחד אינו לבוש עם בגד שיש לו ארבע כנפות, שיש לו ארבע פינות. הנה המעיל שלי. הנה המעיל שלי. שתי פינות. פינה אחת, עוד פינה. אין ארבע פינות. החולצה שלי. החולצה. שתי פינות. פינה, פינה. בבגד שיש לו שתי פינות או שלוש פינות, לא צריך ציצית. רק יש ארבע פינות. הבגד היחיד שיש לו ארבע פינות זה הפרקים של הרבנים. הרבנים ראיתי מאחורה הולכים עם, ראיתם בגד של רב. פרק שמאחורה זה פתוח לשניים. פתוח עד למטה. מהאמצע עד למטה. אז יש לזה ארבע פינות. זה ארבע פינות. שתיים מקדימה, שתיים מאחורה. אז הוא יצא להטיל בזה ציצית, לא לשנות כזה. כל בגד שמתעטפים בו, שיש לו ארבע פינות, אז לכאורה הבגד של הרבנים היה צריך שישימו בו ציצית. לכן כל החייטים וכל בתי החרושת שעושים את הבגדים האלה של הרבנים פרקים, הם יודעים שמאחורה הם צריכים לעשות את הפתח עגול. בפרקים, הכנף הוא עגול. בדיוק יוצא ארבע. וזה פתוח מהמותק. יש שניים מקדימה. אצלי... רגע, סליחה. אצלי יש רק שתי פינות. שתי פינות, לא יותר. שתי פינות. ברגע שמאחור אתה עושה פתח, נהיה עוד שניים. זה ארבע, זה מה שיש, יש ארבע ולא יותר, ואת זה מעגלים, את זה מעגלים, אז זה לא כנף, זאת לא פינה, זה עגול, ובצורה כזאת, פטורים מלהטיל ציצית. אבל, אז מילא, כל אחד יכול להיות רגוע, לכאורה רגוע, לא להיות רגוע. אין לי כזה בגד, אין לאף אחד בגד של ארבע כנפות, לא צריך ציצית. אבל, אומרת הגמרא ורבינו יונה מביא את זה בשערי תשובה, אבל, אנוש, אנוש יענש בעת צרה, הוא נוסע בדרך, ודנים אותו בשמיים, להביא עליו תאונה או לא, להביא עליו מחלה או לא, להביא או לא. אם אין עליו ציצית הוא יעניש. למה לא חמדת כזאת מצווה גדולה? אין לך כזה בגד? ואתה פטור? הנה, אין לך כזה בגד?
למה לא הלכת לחנות ואמרת ערב טוב, תמכרו לי בגד של ארבע כנפות? אני מבקש לקנות, תמכרו לי בגד שיש ארבע כנפות, שתיים מקדימה ושתיים מאחורה, אני רוצה ללבוש בגד של ארבע כנפות כדי שאני אתחייב לשים ציצית. וציצית שקולה כנגד כל המצוות. וראיתם אותו? וזכרתם את כל מצוות השם? אתה יודע מה אלוקים ישלם לך על כל רגע שאתה הולך עם ציצית? מי עוזר לי בחשבון? אתם תביאים בחשבון. כמה מצוות יש? תרי"ג. 613. כמה זה? לאט. כמה זה בגמרתי הציצית? לאט, יופי. הלו, לאט, ביחד. כמה זה ציצית? צדיק ויוד? 100. עוד צדיק ויוד? הלו? 200. ועוד תף? 600. 600. ועוד 8 חוטים? 608. ועוד 5 קשרים? 613. שקולה ציצית כנגד כל התורה. כשדנים אותו בשמיים, חדשנו חדשנו, ימות לא ימות, מחלה למה, הוא יענש? למה לא חמדת את המצווה? מצווה ששקולה כדי את כל התורה כולה, איך לא הלכת לחנות לבקש, אצלי זה מטר 20, אבל מטר על חצי מטר גם טוב. לא יודע היום איך זה נקרא, כתוב איזה מספרים, שיהיה, כתוב על התו של הבית חרושי, לפחות שיהיה מטר על חצי מטר. אורך מטר, רוחב חצי מטר. זה מטר 20 על 60. איך חזוני? איך לא חמדת יופי המצווה? איך לא התחייבת במצווה הזאת? אתם שומעים? המנהל של קוקה קולה אמר לפועלים, מי שילך כל החודש עם חולצה שכתוב עליה קוקה קולה, חולצה אדומה, קוקה קולה מקדימה, קוקה קולה מאחורה, מי שהולך עם כזאת חולצה חודש ימים, תוספת במשכורת 3,000 שקל. כל חודש אני מוסיף לו 3,000 שקל. יום אחד המסעית עם כל הפועלים מגיעה לאשדוד, באים הביתה הפועלים, אישה אחת מחכה לבעלה ליד המסעית, רואה שכל הפועלים יוצאים כולם, כל אחד עם חולצה של קוקה קולה, חולצה אדומה, קוקה קולה, קוקה קולה, קוקה קולה. שואלת הגברת, את בעלה, תגידי, מה זה כולם החולצות האלה? אמר המנהל, אמר שמי שהולך עם החולצה הזאת חודש ימים, הוא מוסיף לו 3,000 שקל. אז למה אתה אין לך כזאת חולצה? למה אתה בא עם חולצה? למה לא לבשת את זה? אז הוא אומר, המנהל לא חייב, הוא לא חייב, הוא אמר מי שרוצה. אמר לו, טיפש, נכון הוא לא חייב, אבל אם תיבש הוא ישלם לך 3,000 שקל, למה לא לבשת? נכון מי שאין בגד ארבע כנפות הוא לא חייב. אבל למה לא קנית? למה לא הלכת לקנות בגד? למה לא הלכת לקנות בגד של ארבע כנפות ולהטיל ציציות טובות? ורגע, רגע, אלוקים ישלם לך שכר על זה. למה ברחת מהמצווה? אדם שומע שיש מבצע, איזה עגבניות, איזה מצרח, 10 שקלים יותר זול לנוסע עד סוף העיר, לקנות שם בשוק הזה, בשוק הזה. וכאן אתם יודעים מה אלוקים ישלם? אחים יקרים, תסתכלו בפסוק האחרון. הלו. תסתכלו, מי שיש חומש, פסוק מ"א. אני השם אלוקיכם, אני השם נאמן לשלם שכר. זה אני השם, אלוקיכם זה מילת הדין. נאמן להיפרע, אוי, אוי, שמעתם? אתם יודעים מי ישלם לכם? אתם יודעים מי שעל כל רגע ורגע? אני לא הולך 400 בלי ציצית, בלילה לא צריך.
לפעמים בקיץ חם, אני הולך עם צמר, לא צריך צמר, אני הולך עם צמר. בקיץ חם, מגיע החושך, אני מוריד את הציצית. בלילה לא צריך. לילה לאו זמן ציצית. אבל ביום, אבל לפני שנתלבש, אני קם בבוקר, אני הולך לשירותים, מה? על הפיג'אמה! אני שם ציצית, לא הולך 400 בלי ציצית. לא הולך, לא זז. לא הולך, כמו שאני לא הולך 400 בלי כיפה, לא הולך 400 בלי ציצית. לא משהו, פיג'אמה, שם את הציצית. לא הולך את 400 בלי ציצית. אני השם, הלו. אני השם נאמן, אני השם נאמן לשלם שכר. אלוקיכם נאמן להיפרע, אני אניש. מה אתה שואל עם גופייה? יש בזה עוד בעיות אחרות, זה לא רק זה, יש בזה בעיות אחרות. כי צריכים לדעת בדיוק איך התפירה של התפילין צריכה להיות, ושלא יהיה חור גדול. לכן לקנות ציצית מהודרת, אדם קונה... אף אחד לא קונה עגבניות, אף אחד לא קונה עגבניות סוג ב', אף אחד לא קונה אבטיח סוג ב', סכין אדום, בטוח, אדום. ובמה? במצוות הוא יחפש סוג ב', סוג ג', אני השם! יגיע הזמן רבותיי שאדם יעלה למעלה והוא יחכה לשכר. ואז אם הוא הלך וקנה ציצית והלך כל היום עם ציצית, אני השם נאמן לשלם שכר. ואם לא, אני השם אלוקיכם נאמן להיפרע. אתם יקרים לקנות ציצית, מערכתם ציצית, שכולי ציצית כנגד הגאון מווילנה, גאון הגאונים שיש ולומד תורה, ישן שעתיים באמת לעת, ישן שעתיים, כל הזמן תורה. ולפני פטירתו הוא בכה, הוא היה בסוכה, לפני פטירתו הוא בכה, שאלו אותו רבי, אתה מלא תורה, מה אתה בוכה? אז הוא אומר, אני מסתלק מהעולם, שבשביל כמה שקלים קונים ציצית, מקיימים מצווה, ששקולה כנגד, כל התורה כולה! ועוד כמה דקות אני מסתלק מהעולם, אני ארצה לשלם $1,000 למצווה ללבוש ציצית, אין, נגמר, במתים, חופשי, כיוון שאדם מת, נעשה חופשי מן המצוות. אחרים יקרים, לחטוף מצוות. לחטוף, לקנות ציצית כשרה, חוץ מזה שכל אחד יחשוב. אם הוא ילך בציצית, מה הילדים שלו? מה הסביבה שלו? אחריות נוראה, אחריות נוראה. ובעיקר שלמדנו היום, והרחבתי בדברים, יצרו של אדם מתחדש עליו בכל יום, אחים יקרים, כל יום להחזיק מעמד, כל יום לקום לתפילה, כל יום לבוא לשיעורי תורה, כל יום לשמור את העיניים. זאת העבודה. אני השם, אני השם, נאמן לשלם שכר. תחזק כולנו, נזכה לגאולה קרובה במהרה בימינו, אמן.